השוויון לא יוגש על מגש של כסף. אנשים צריכות להילחם על זה. אנחנו לא יכולות להתיימר לשנות את פני החברה כשאנחנו באמת נמצאות בשוליה מבחינת השליטה במשאבים של החברה ובעמדות ההשפעה וההחלטה שלה. פרלמנט כשמו כן הוא, זו בימת דיון ושיח על הפוליטיקה הישראלית מזווית אחרת. בפוליטיקה אנחנו כוללות גם את הפן החברתי והפן הכלכלי, ואנחנו משוחחות על נושאים שבדרך כלל לא נהוג לשוחח עליהם במיינסטרים, לא משום שהם לא ראויים, אלא משום שזה מפריע לכל מיני בעלי עניין. מי שהוביל אותי לתפקיד אלו נשים. נשים תמכו בי, נשים הובילו אותי, נשים הביאו את הגברים לקלפי, ואני חווה את הבחירה הראשונה על כל פנים לנשים. אני חייבת לומר ביום חג הזה, 10 שנים לפרלמנט נשים, שפרלמנט נשים עשה מהפך בחשיבה, ולמעשה פרץ דרך בכך שהוא שם על האג'נדה, על סדר היום הציבורי של הנשים, את כל הנושאים שבעבר נחשבו לנושאים גבריים. בשביל פרידריך אברט שטיפטונג, פרלמנט נשים הוא פרויקט מאוד מאוד מיוחד, לא רק בגלל המעורבות התכנית שלנו, אלא בגלל שפרלמנט נשים הוא פועל באופן דמוקרטי ביותר, הוא מורכב מנשים רבות, הוא לוקח נושאים מתוך השטח, ומביא אותם מהיבט פמיניסטי. הדיבורים לפעמים גם מביאים לעשייה בעקבות הדיונים. אחת הדוגמאות היא הקמת קבוצת נשים יהודיות וערביות, שאנחנו קוראים לה אנואר, שהיא מסגרת של מפגש בין נשים יהודיות ערביות וערביות לדיון משותף בבעיות שהן משותפות לשתי הקבוצות. אנחנו היינו הראשונות שציינו, העלינו את הביטוי הון ושלטון. קינינו את התופעה שהיום מרבים לדבר עליה כשיטת השקשוקה, אנחנו קראנו לה חונטה הישראלית. ואני חושבת שהמילה חונטה היא יותר מתאימה משקשוקה. המאבק שעשינו נגד הפורנוגרפיה היה מאבק שאף גוף אחר בארץ לא עשה. אנחנו פתחנו בו וגם הובלנו אותו. פרלמנט נשים היה גם הגוף היחיד שביטא תמיכה מאוד חד משמעית במאבקן של מורות על השכר שלהן. אנחנו הראשונות שהעלינו על סדר היום הציבורי את הנושא של השכר בנשים. הצלחנו לעורר מספר קמפיינים שהביאו למודעות ציבורית להיעדר נשים בעמדות כוח. הקמפיין למען אישה לנשיאות הביא לכך שלראשונה דובר על כך שישנן גם נשים שמועמדות לנשיאות, ולכך שקולט אביטל הציגה את המועמדות שלה. פרלמנט הוא לא משהו שאפשר להתעלם ממנו, ואני מאמינה שבטווח הארוך הדיונים והגישה החדשנית הם ייתנו את אותותיהם על מקבלי ההחלטות בחברה הישראלית. זה רק עניין של זמן. באופן קבוע, 10 שנים, כמה פעמים בשנה, התכנסו נשים מכל רחבי הקשת הפוליטית. הפרלמנט שבר את הזהויות הפוליטיות, ונשים מימין ומשמאל, מהמרכז, דתיות וחילוניות, ערביות ויהודיות, יושבות יחד וחושבות. ממש חזון אחרית הימים. הלוואי וגם הגברים היו עושים את זה. הפרלמנט לקח את זה על עצמו ועושה את זה בהתמדה, בנחישות ובתעוזה. ועל כך יישר כוח.